המצב. תראים, יש ציפור בגודל של כף יד בערך. יש לה צבע כחול בחלקה, בחזה. עם מקור כזה ארוך. זה בערך הגודל של הציפור. ככה בערך. ציפור יפה, יפה. עם חזה כחול. לא יודע איך קוראים לציפור הזאת. בכפר טודרה
Thank you.
לסממות שלו. הציפור הזאת ואת השם שלה, אולי אנקור, אולי זה משהו, לא זוכר, ציפור כזאת היא בערך, היא מקור כזה, יש לה כמו סינר כחול כזה לחזה. אני לא יודע.